ברכות להפטרה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בוחר בנביאים טובים ורוצו בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ומשה עבדו ובישראל עמו בנביאו אמת וצדק. ואמר סולו סולו פנו דרך הרימו מכשול מדרך עמי כי כה אמר רב ונישא שוכנת וקדוש שמו רוב וקדוש אשכון ודקה ושבר רוח להחיות רוח שפלים ולהחיות לב נתקעים כי לא לעולם אריב ולא לנצח אקצוף רוח מלפני יעטוף ולשמות אני עשיתי עוון ביצעו קצבתי בקהו אסתר ואקצוף וילך אשוביו בדרך ליבו רחב ראיתי וארפאהו ואנחהו ואשלם נחומים לו רב אליו ורניב שפתיים שלום שלום לרחוק ולקרוב אמר אדוני ורפואתי הרשעים קיים נגרש כי השקט לא יוכל ויגרשו ממה רפש ותית אין שלום אמר אלוהי לרשעים רבי גרון אל תחסוך ושופר הרם קולך והגד למי פשעם ולבית יעקב אותותם ואותי יום יום ידרשון דע דרכי יחפצון כגוי אשר צדקה עשה ומשפט לא אהב לא עזב שאלוני משפטי צדק קרבת אלוהים יחפצון למה צמנו ולא ראית דינו נפשנו ולא תדע הן ביום צומכם תמצאו חפץ וכל עצביכם תנגוסו הן לריב מצא תצומו להכות באגרוף ורשע לא תצומו חיום להשמיע במרום קולכם החזה יהיה צום בבחרהו יום לא תדם נפשו על החוב כאגמול ראשו שק מעבר יציע על זה תקרא צום ויום רצון אדוני הלא זה צום אבחרהו פתח ארצו בו דרשע פתר אגודות מותה ושלח רצוצים חופשיים וכל מותה תנתקו הלא פרוס לרעב לחמך עניים ומרודים תביא בית כי תראה רוב וכיסיתו ובבשרך לא תתעלם אז יבקע שחר אורך
ברוכתך מהרה תצמח, והלך לפניך צדקך, כבוד אדוני יאספך. אז תקרא ואדוני יענה, תשמע ויאמר הנני, אם תסיר מתוכך מותה של החצבה, ודבר אבן. דפק לרעב נפשך, נפש דענה תשביע, זרע בחושך אורך, ואפלה עדך הצהריים. לך אדוני תמיד, ישביע וצחצחו לנפשך, ועצמותיך יחליץ, ויתגגן רבה, חומות שמים, אשר לא יכזבו מימיו. בנו לך חורבות עולם, מוסדי דור ודור תקומם, כל הלג גודר פרץ, משובב נתיבות לשבת. תשיב שבת רגליך, סוד חפציך ביום קודשי, קראת לשבת עונג, קדוש אדוני מכובד, חיבתו מעשו דרכיך, למצוא חפשך, דבר דבר. אז תענג לאדוני, והרכבתיך על במות הארץ, ואכלתיך נחלת יעקב אביך, כי אדוני דיבר. לא עלינו, אדוני צבאות שמו קדוש ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צור כל העולמים, חיים בכל הדורות. היה נאמן העומד ועושה המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמן דברך יכול לא ישוב ריקם. גל מלך נאמן ורחמן אהתו, ברוך אתה אדוני, היה נאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי בית חיינו, ולעלוות נפש תושיע במהרה ביומנו. ברוך אתה אדוני, שמח ציון בבניה. שמח אדוני אלוהינו באליהו נביא עבדיו, ומלכות בדוד משיחה, במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסאו לא ישב זר, ולנחלות אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו שולח בנרו לעולם ובועד. ברוך אתה